Good morning everyone, בוקר טוב לכולם. גשם בחוץ ואי אפשר להתאמן בפארק, אז הנה אנחנו כאן בכניסה לבית, מקום מקורה, ובואו נעשה מספר תרגילים לשחרור והרפיה. נתחיל בלחבוק את השמיים, embrace the sky. חמש פעמים. ארבע. חמש. וידיים לצדדים, אגן משוחרר. ונחתוך את האוויר, נחתוך את השמיים עם חרב. נשחרר את הזרועות, את הכתפיים ואת השכמות. רגל לפנים, רגל אחורית ב-45 מעלות, יד ארוכה, ונשחרר את האגן בזמן שהידיים עולות ויורדות. וואן, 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 וואן. נמקד את המבט בנקודה מסוימת במרחב ונכוון את האצבע האמצעית אל הנקודה. בצד שני. ונקפיץ את העקבים. נניח את העקבים על הקרקע. ידיים למעלה. ולהשליט. אריה משחק עם כדור. תרגיל הגד. צד שני, מקטן לגדול הפעם. ונקטין מחדש את קוטר המעגל. נהדר, חימום ברכיים. בצד שני, 1, 2, 3, 4, 5. חימום מותני, מפרקי ירך, 3, 4, 5, ואחת, 2, 3, 4, 5. נסיים בתרגיל השלום והברכה. יום נפלא לכולם.